שלום צופים וצופות יקרים, כפי שאתם רואים, איסוף השלג נמשך כאן בפילדלפיה יומיים לאחר תום הסופה הגדולה שפקדה את ארצות הברית והשפיעה על חייהם של 85 מיליון תושבים. אמנם רוב הצירים פנויים לתנועה כפי שניתן לראות כאן, אבל בתי הספר סגורים היום, יום שני 25 בינואר, ואין איסוף זבל. אנחנו נמצאים בדרום פילדלפיה, ממש ליד נהר הדלוור, בגבול בין פנסילבניה לניו ג'רזי, והחיים ממשיכים. אפשר להגיד שלמעשה החיים חזרו למסלולם התקין, לשגרת כמה שאפשר. מחר אני מניח שהם יחזרו עוד יותר למסלול, אולי בתי הספר ייפתחו. וזהו, זו הייתה באמת סופה מאוד קשה שעברה עלינו ביום שישי ושבת, לפחות 20 הרוגים, תאונות דרכים רבות בניו ג'רזי, השכנה הצפות. בהחלט לא סיפור פשוט. נקווה שזאת תהיה הסופה האחרונה לעונה, גם כאן בארצות הברית וגם בישראל. עד כאן.